ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו ברכה והצלחה וישועה וסייעתא דשמיא, ובעזרת השם שמפה ולהבא כותבנה לטובה, מפה ולהבא יהיה רק זמנים טובים ושמחות כעזרת השם. זה זמן של שיבה של רבי דוד עזור עליו השלום, שאנחנו יכולים להעיד עליו. והקירות של בית המדרש הזה, אבן מקיר תזעק, יכולים להעיד עליו, על אהבת השם ועל מסירות נפש עצומה שהייתה לו. הקירות פה של בית המדרש יכולים להעיד, כמו שהעידו לנו אנשים נאמנים וישרים והגונים, שכל הסליחות, רוב הסליחות בחודש אלול, שהיה לו קשה מאוד, הוא היה בצער גדול, בטיפולים, במחלה, בצער הגדול שהוא היה, הוא היה מקפיד לבוא כל הסליחות פה לבית המדרש, בצער, ביגון ובהנחה ובכאבים, לא להפסיד את הסליחות, ודווקא פה בבית המדרש של שובה ישראל, להיות בסליחות. רבי דוד, שהיה צדיק, קשה לנו לומר שרבי דוד מלשון עבר, שהיה צדיק גדול, השאיר אחריו דור ישרים יבורך, ילדים שעוסקים בתורה, ילדים שעוסקים במצוות. הוא לא נפטר מן העולם עד שראה נחת מיוצא חלציו. אישה צדקת, ילדים צדיקים, ילדים שהולכים בדרך השם. רבי יוסף עזור יקר לנו מאוד, בעל מעלות רמות, בעל מדרגות גדולות, יניב אחיו, בעל מעלות רמות, בעל מדרגות רמות. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותם, שיקיים בהם הפסוק, בילה מוות לנצח ומחה השם, דמעה מעל כל פנים וחרפת עמו יסיר. חשבנו היום מה צריך לחזק ומה צריך לדבר ביום של שבעה של רבי דוד עזרא. אז חשבנו בדעתנו עוד יומיים, זה פסח שני. ופסח שני זה אחד היסודות הגדולים שאנשים לא מתעמקים במעלה ובמדרגה של פסח שני. פסח שני זה מעלה גדולה שאין כדוגמתה. פסח שני זה אחד היסודות הגדולים ביהדות שצריכים לתת את דעתנו, וכל אחד צריך להבין מה זה פסח שני. ואולי ננסה לבאר ולומר כמה יסודות בפסח שני. התורה הקדושה מספרת לנו שבראש חודש ניסן התחילו בני ישראל לעשות את חנוכת המשכן. בני ישראל התחילו לחנוך את המשכן. הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו במדבר שצריך שיהיה לבני ישראל משכן. מה זה משכן? משכן זה היה כמו בית המקדש הזמני שהיה לבני ישראל במדבר. בני ישראל היו 40 שנה במדבר, היה שם משכן שזה כמין בית מקדש קטן שהיה עם בני ישראל במדבר. שם הקדוש ברוך הוא היה מדבר עם משה, שם היו מקריבים קורבנות, שם היו עושים כל מה שהיו צריכים לעשות במשכן. והמשכן זה היה הדבר המקודש ביותר לבני ישראל במדבר. והקדוש ברוך הוא ציווה את בני ישראל לחנוך את המשכן. מתי? ראש חודש ניסן. ואז שתי בני אהרון, נדב ואביהו, ביום של החנוכה של המשכן, הקריבו אש זרה בבית למשכן. ואז בני ישראל, הקדוש ברוך הוא ציווה לבני ישראל, הקדוש ברוך הוא ציווה לבני ישראל לחנוך את המשכן. בני ישראל עומדים לחנוך את המשכן, ואז שתי בני אהרון, נדב ואביהו, שהיו קדושים והיו צדיקים גדולים, והיו שתי אנשים בדרגה של משה ואהרון. נדב ואביהו היו בדרגה הגבוהה ביותר של משה ואהרון. ושתי בני אהרון, נדב ואביהו, עשו כמין טעות, הקריבו אש זרה, יצא אש מקודש הקודשים, נכנסה באף שלהם ושניהם נפטרו. וזה היה יום קשה ביותר לישראל. יום חנוכת המשכן, יום של השמחה הגדולה, יום של הרוממות הגדולה, יום של השמחה הגדולה ביותר שהיה לבני ישראל במדבר. עומדים שתי בני אהרון, הצדיקים הגדולים של הדור, ומתים במיטה משונה, שתי נצוצות של אש יוצאים מקודש הקודשים, מתפצלים לארבע נצוצות, נכנסים באף של כל אחד ממנם, ושניהם מתים.
היה יום של עצב גדול לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ומשה אומר לאהרון, בקדושה, בקרובי הקדש, הם הקרובים אליי ביותר, ובהם אני מתקדש, בזה אני מתקדש בקרובי, הם הכפרה של עם ישראל. ואז צריך לטפל בשני בני אהרון, מי יטפל במת, לוקחים את השתי אנשים הכי קרובים למשה ואהרון, שתי אנשים הכי קרובים לנדב ואביהו, שתי אנשים הצדיקים הגדולים ביותר שהיו אחרי נדב ואביהו בדור, במדרגה של משה ואהרון. ומי הם היו? היו מישאל ואליצפן, שתי אנשים קדושים ביותר שהיו בדור. ומשה רבנו מצווה אותם ואומר להם, העבודה שלכם עכשיו לטפל בנפטרים. אתם צריכים לקחת את הנפטרים, לעשות להם את הטהרה, לטפל בנפטרים, לעשות כל מה שצריך לעשות לשתי הקדושים הגדולים, נדב ואביהו. שתי הצדיקים האלה מתחילים לטפל בנדב, מתחילים לטפל בנדב ואביהו. עושים את כל הטהרה, עושים את כל מה שצריך לעשות, גומרים לעשות את הכל, מגיע ערב פסח, צריך להקריב קורבן. מה התורה הקדושה מצווה אותנו? שבקורבן שמקריבים בערב פסח, מי שטמא מת, אסור לו לגוע, אסור לו לאכול קורבן הפסח. קורבן פסח אוכלים רק מישהו טהור ולא טמא בטומאת מת. אומרים לשתי הצדיקים האלה, מישאל ואליצפן, לכם אסור לאכול קורבן הפסח. עובר פסח, שתי הצדיקים האלה בצער גדול, באים למשה רבנו ואומרים לו, למה אנחנו צריכים לגוע מנחלת השם? למה כולם עסקו לאכול קורבן הפסח? למה כולם זכו לפסח? למה אנחנו, בגלל מצווה שעשינו, שטיפלנו בשתי אנשים נפטרים, שתי קדושים, שתי צדיקים, שטיפלנו בהם שנפטרו, למה אנחנו צריכים להיות גרועים מזה? למה אנחנו לא צריכים לשמוח לאכול קורבן הפסח, להיות כמו כל עם ישראל ששמחו בפסח, שאכלו קורבן הפסח? למה אנחנו נגרע מנחלת השם? אומר להם משה רבנו, עמדו ונשמע מה אומר השם. אומר משה רבנו לשתי הצדיקים האלה, מישאל ואליצפן, עמדו, תעמדו, ונראה מה השם אומר. ואז הקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו ציווי מיוחד, מצווה מיוחדת, הלכה מיוחדת. ומה ההלכה הזאת אומרת? מי שהיה טמא לנפש אדם ולא הקריב את הפסח, יש פסח שני בי"ד באייר, זה פסח שני שאפשר להביא עוד פעם קורבן ולעשות את הפסח שני פעם שנייה. וזה ציווי מיוחד, לא היה במתן תורה, לא היה בתורה, לא היה באף מקום. ציווי מיוחד שהקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו, בגלל שתי אותם צדיקים שטיפלו בנדב ואביהו, שהקדוש ברוך הוא מצווה שיש פסח שני. על הדברים האלה חשבנו היום להקשות כמה קושיות חזקות ביותר. קושיה ראשונה חשבנו להקשות. מה זה ששתי אנשים היו צדיקים קדושים? הקדוש ברוך הוא נותן הלכה מיוחדת. הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו נותן הלכה מיוחדת של פסח שני. לא היה פסח שני. התחדש משהו מיוחד בתורה, להקריב עוד פעם קורבן פסח. זה לא איזה מישהו שהולכים ומבקשים ממנו טובה, תעשה לי טובה, תעשה לי פרוטקציה, תעשה לי כך, תיתן לי לעשות כך, איזה היתר בהלכה, איזה פסק הלכה. זה משה רבנו בכבודו ועצמו שואל את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן הלכה נגד כל הסיכויים. פעם שנייה פסח שני, איך אפשר להבין פסח שני? הרי פסח זה לא דבר פשוט, פסח זה רוח מיוחדת מהקדוש ברוך הוא יורדת לעולם. פסח זה לא איזה מסיבה, איזה ליל הסדר שכולם יושבים וכולם שמחים, זה לא איזה מסיבה. פסח זה משהו מיוחד ביותר, רוח ממרום מיוחדת שיורדת לשמיים מהקדוש ברוך הוא לפסח. והקדוש ברוך הוא עוד פעם נותן הלכה שיורד רוח מיוחדת משמיים בי"ד באייר, וזה פסח שני, ומי שלא עשה פסח יעשה פסח, ולהקריב קורבן. ולהקריב קורבן זה לא סתם להקריב קורבן, היו מביאים את הקורבן והייתה יורדת אש מהשמיים ושורפת את הקורבן. והקדוש ברוך הוא נותן את ההלכות, את הדינים, עוד פעם מחדש לפסח שני. איך זוכים מישאל ואליצפן שההלכה השלמה בתורה פסח שני נותן לקדוש ברוך הוא בשביל שתי אנשים לדורי דורות? מה הם זכו? מה הם עשו? מה הזכות שלהם כל כך גדולה? לטפל בנפטרים? הרבה אנשים טיפלו בנפטרים. חברה קדישה מטפלת באלפים של עם ישראל שנפטרים, במיליונים מדורי דורות שנפטרו, חברה קדישה טיפלה בהם. מה זכו מישאל וליצפן שהלכה מיוחדת ופסח מיוחד ניתן מהשמיים בזכות שתי הצדיקים האלה? מה הם עשו מיוחד כל כך? שאלה ראשונה. ושאלה שנייה אפשר להקשות ולומר,
מה אנחנו רואים משה רבנו שהיה ענב מכל אדם? לא היה בעולם אדם ענב כמו משה רבנו. משה רבנו היה סמל הענבה, הענב הגדול ביותר שהיה בעולם. ומה משה רבנו אומר למישאל ולצפן? עמדו, תעמדו ואני אראה מה השם אומר. מה זה עמדו ויראה מה השם אומר? עד היום בכל המקומות שמשה רוצה לדבר עם השם, משה מחכה שהשם ידבר איתו. משה לא פונה לשם. זה גאווה לפנות לקדוש ברוך הוא. מי יש לו אומץ לפנות לקדוש ברוך הוא ולומר לקדוש ברוך הוא, יש לי שאלה לשאול אותך. משה לא היה מתנהג כך. משה היה לו שאלה, היה לו בעיה, היה יושב עם עצמו, עד שהקדוש ברוך הוא היה קורא לו ואומר לו את דבר השם. פה משה רבנו מזמין את הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לדעת, עמדו, תעמדו, אני רוצה לדעת תשובה מהשם, מה לעשות איתכם? מה זה גם עמדו? מה הוא אומר להם עמדו? מה הלשון עמדו? אז אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. מה היה אצל מישאל ואליצפן? מישאל ואליצפן לימדו אותנו יסוד גדול שכל יהודי צריך לשים בחיים שלו. מישאל ואליצפן לא היה להם סיכוי להקריב קורבן הפסח. זה היה דבר לא אפשרי. זה היה דבר לא מציאותי להקריב קורבן פסח אחרי שפסח עבר. אבל מישאל ואליצפן היה להם כל כך רצון להקריב קורבן פסח. היה להם כל כך דבקות בהקדוש ברוך הוא ורצון לקיים את המצווה הזאת של פסח. המצווה הזאת של פסח הייתה יקרה להם כל כך שאפשר בשכל להבין כמה הייתה יקרה להם. והיו דבוקים בהקדוש ברוך הוא כל כך ורצון כל כך גדול לקיים מצוות הפסח, עד שזה היה דבר עצום ביותר. ומשום שזה היה רצון גדול ביותר, אלוקים חייב לענות לבן אדם שיש לו רצון גדול ובקשה גדולה מהקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו השתוקקות גדולה לדבר מסוים מאלוקים, אם הוא יתמיד בהשתוקקות הזאת כמה שאפשר יותר ויותר ויותר, בסוף הוא ישיג מה שהוא רוצה. אדם שרוצה מהקדוש ברוך הוא משהו, והוא מתפלל ומשתוקק ומקווה, קווה לשם, חזק ואמץ ליבך, וקווה לשם, ומשתוקק ורוצה ועוד משתוקק ועוד רוצה, בסוף הוא זוכה למה שהוא רוצה. אומר משה רבנו למישאל ולצפן, אתם רוצים לזכות לאיזה הלכה מיוחדת, לדין מיוחד מהקדוש ברוך הוא, עמדו, תישארו עומדים במדרגה שלכם, אל תרדו מזה, תישארו בדבקות הזאת, תישארו ברצון שלכם לרצות לקיים את קורבן הפסח, אל תרדו מזה, עמדו, תישארו במעמד הזה. מה קורה אצל אנשים? אדם פעם רוצה משהו מסוים, רוצה ילדים, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אני רוצה ילדים, פתאום יש לו ילוש שאומר, אפילו התייאשתי מילדים. אדם רוצה פרנסה, משתדל, משתדל ומשתדל. פתאום יש לו איזה שבר, הוא אומר, התייאשתי, לא רוצה אפילו פרנסה, לא רוצה כלום. אדם רוצה שלום בית, משתדל על השלום בית בכל כוחו. פתאום התייאש, אומר, גם שלום בית אני לא רוצה. אומר משה רבנו למישאל ואליצפן, עמדו, תישארו במקום שאתם נמצאים עם הרצון והדבקות וכל הכוח שלכם שאתם רוצים לקיים את קורבן הפסח, אל תרדו מזה ותחכו עד שהשם יבוא להגיד לי מה לעשות. ובכוח הזה של הרצון וההשתוקקות, קדוש ברוך הוא בא למשה. ומה אמר למשה? הלכה ודין מיוחד. מה הלכה ודין מיוחד? דין של קורבן פסח שני. שתי הצדיקים האלה יורידו לעולם ההשתוקקות שלהם, הלכה מיוחדת של פסח שני. מי שמשתוקק למצווה, מי שמשתוקק למעשה טוב, מי שמשתוקק לפרנסה, מי שמשתוקק לבנים, מי שמשתוקק לשלום בית, מי שמשתוקק למשהו מסוים בכל הכוח שלו, ולא עוצר, ולא מתייאש, ולא עליות וירידות ויום כן ויום לא ומצבי רוח, אלא הולך בדבקות בכל הכוח במה שהוא רוצה, בסוף הוא ישיג את זה. וזה הלימוד של פסח שני. לא זכיתם להקריב קורבן פסח שני, השתוקקתם, הייתם דבקים בשם, בכיתם, התפללתם, עמדו, תישארו עומדים במקום הזה, אל תרדו מהמקום הזה. ואז זכו שתי הצדיקים האלו שפסח שני ניתן לעולם בזכותם. ואולי אפשר לחדד ולהוסיף ולומר יותר. מה המעלה שלהם הייתה? השתוקקות. רצון לקיים איזה מצווה, רצון לקיים משהו גדול, רצון לקיים דבר גדול של הקדוש ברוך הוא. מה הם באו לעשות?
הם באו להמשיך את התיקון של נדב ואביהו. מה נדב ואביהו טעו? איפה היה הטעות של נדב ואביהו? נדב ואביהו ראו את משה ואהרון, והם החזיקו בדעתם שמשה ואהרון לא מספיק לוחצים את עם ישראל לקיים תורה ומצוות, שמשה ואהרון לא מספיק לוחצים את הקדוש ברוך הוא להביא את העולם לתיקון השלם. ואז היו הולכים נדב ואביהו והיו אומרים, מתי ימותו שתי זקנים אלה משה ואהרון ואנחנו ניקח את מקומם. נדב ואביהו היה להם תשוקה גדולה להקדוש ברוך הוא, בהקריבם אש זרה הם התקרבו יותר מדי לקדוש ברוך הוא, יותר ממה שצריך להתקרב לקדוש ברוך הוא, ולכן הם מתו, כי רצו מה שעוד לא רצינו צריכים לקבל, הם רצו להשיג את זה. מתי שאדם מזרז מה שהוא עוד לא צריך לקבל, הוא מאבד את חייו. לכן הם מתו מתשוקה שרצו משהו, משהו קדוש, משהו מרומם, הם מתו. מי בא לתקן אותם? מי הלך וטיפל בהם? מישאל ואליצפן. ומה מישאל ואליצפן זכו? למשהו שלא כתוב בתורה, למשהו חדש שניתן בתורה בזכות הדבקות של נדב ואביהו. נדב ואביהו סללו להם את הדרך שהם ימשיכו באותו תשוקה, באותו רצון ודבקות בהקדוש ברוך הוא, שהם בסוף הביאו את המצווה הזאת של פסח שני לעם ישראל. וכך יש פה יסוד גדול. אדם צריך בכל כוחו לדעת, קווה אל השם, חזק ואמץ ליבך, וקווה אל השם. כל דבר בחיים, תקווה אל השם. לא הצלחת, תקווה עוד אל השם. לא הצלחת, תחזק את הלב שלך, ותמשיך עוד לקוות לשם, עד שתזכה למה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך, מה שאתה רוצה מהקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו דבקות ורוצה דבר בכל הכוח שלו, אין מציאות בעולם שהוא לא יזכה לדבר הזה. נדב ואביהו רצו להתקרב לשם, לא הצליחו בחייהם, מישאל וליצפן המשיכו אותם, טיפלו בגופם, והם הביאו את פסח שני לעולם, משהו חדש שלא היה בעולם. לכן אדם צריך דבקות והקדוש ברוך הוא בכל כוחו. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אדם שדבק בשם ולא עוצר רגע אחד, ולא אומר היום קשה לי, נמאס לי, זה יותר מדי, זה קושי גדול, זה התמודדות קשה, אני לא עומד מההתמודדות הזאת, הנפש שלי לא עומדת. אדם שנשבר כך, השם מניח אותו. אבל אדם שלא מפסיק וממשיך בכל כוחו, כמו שאמרנו כמה פעמים, אדם שרוצה לשבור קיר, אם הוא ייקח פטיש וייתן 5 מכות פה ו3 מכות פה ו4 מכות פה, הקיר לא יישבר. אם הוא ייתן 20 מכות באותו מקום, הוא יעשה חור. אדם שרוצה לחמם ברזל, אם הוא ישים אותו קצת באש ויוציא, ועוד פעם ישים באש ועוד פעם יוציא, ברזל לעולם לא יתחמם. צריך להשאיר אותו כל הזמן באש עד שמתחמם. אדם שרוצה לפתוח חנות, יום פותח, שבוע לא פותח, יום הוא שמח, היה קונה, אחרי כן לא היה קונה, אז הוא סוגר חודש ופותח עוד פעם, לעולם הוא לא יצליח. תפתח ותמשיך לפתוח אם יהיה קונים ואם לא יהיה קונים, ותמשיך ותתמיד ותמשיך ותתמיד עד שזה יצליח לך. קווה אל השם, חזק ואמץ ליבך וקווה אל השם. מישאל ואליצפן, מה לימדו אותנו? לא היה להם קורבן הפסח, הם לא התייאשו. זה לא היה במציאות שיהיה פסח שני. הם התמידו והתמידו ובקשו ובחו ובאו למשה והתמידו, עד שמשה אומר להם, תעמדו במקום הזה, אל תרדו. תישארו עם התשוקה הזאת למצווה. תישארו עם התשוקה הזאת לרצון השם, עד שהשם יגיד מה לעשות. ומשה בכוח הזה הולך ומבקש מהשם תשובה מה לעשות איתם. השם אומר, פסח שני. וזה פסח שני שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. וזה התיקון של מי? של נדב ואביהו, שהיה להם תשוקה ולא הצליחו להביא אותה לסיומת. מישאל ועזריה, מישאל וליצפן הביאו את זה לסיומת. וזה היה הסיומת שהביאו את המצווה של קורבן הפסח. לכן אדם צריך לדעת יסוד גדול. מתי שבן אדם, כל דבר שיש לו בחיים, הוא תופס אותו בכל הכוח ולא מרפא רגע אחד, בסוף הוא מצליח. מתי שאדם ממשיך בכל הכוח, בני ישראל היו בארץ מצרים, עברו 210 שנים ייסורים הקשים ביותר. הם לא שינו שמם, לא שינו מלבושם ולא שינו לשונם. הם לא אמרו, אנחנו נתנהג כמו הגויים, נתלבש כמו הגויים. לא. הם לא אמרו, נדבר כמו הגויים, שנראה כמו הגויים. לא. לא שינו את השמות שלהם, נשארו עם השמות שלהם. מתי שאדם דבק במה שצריך להיות דבק, הקדוש ברוך הוא בסוף נותן לו מה שהוא רוצה. מתי שאדם עם מצבי רוח, יום כן, יום לא, עולה, יורד, כן ולא, אז האדם נופל ומאבד את הכל. ועל זה כתוב הפסוק, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. מה פירוש מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? יש שתי דברים. יש דבר אחד לעלות, אבל אחרי שאתה עולה,
תישאר במקום הזה, זה הגדולה. לכן מי יעלה בהר השם? מי יזכה לעלות גבוה להר השם? אבל הדבר השני, הוא מי יקום במקום קודשו, מי יישאר במקום הגבוה שהוא עלה בפעם הראשונה. הרבה אנשים הצליחו בחיים ברוחניות, הרבה אנשים זכו לרגעים של קדושה גדולה, הרבה אנשים זכו לרגעים של דברים גדולים, אבל הם לא ידעו לשמור על זה. הם לא ידעו לשמור על זה ואיבדו אחרי כן את כל העולמות, איבדו אחרי כן כל מה שיש, כי לא ידעו לשמור על הדברים הקדושים. הרבה אנשים בחיים יכלו לזכות להיות דברים עצומים, הם לא ידעו לשמור. החיים זה לא דבר שקל, אדם חי, מגיע לאיזה דבר ונוח לו, הוא חושב שככה חיים כל היום. החיים זה התמודדות יומיומית שאדם צריך להתמודד יום-יום. אדם שרוצה לשמור על משהו, הוא חייב להשיג את המשהו, ואחרי כן לשמור עליו בהתמודדות ומלחמה קשה ביותר, רק אז הוא יכול להשיג ולשמור את הדברים. לכן ביום זה, שזה שיבה של רבי דוד עזו, שהאיש שכולו היה דבקות בשם, שכולו היה דבקות בשם, זה זמן שאפשר לקחת אותו וללמד עליו זכות, שהזכות הזאת תלך איתו בשמיים, שמה הוא לימד אותנו, שראינו אדם, שמה עושה כל היום דבקות בשם. היינו אצלו בשבת, 24 שעות לפני שנפטר. מה היה מעניין אותו מנחה, מתי תפילת מנחה, התפללתם מנחה, לא התפללתם מנחה, איפה מנחה, מה קורה עם מנחה. ערב פסח היינו אצלו במיימי, ביקרנו אותו. מה הראש שלו היה, מה עם תפילת ערבית, איך תפילת ערבית, מה עם הישיבה, איך הישיבה, זה מה שעניין אותו. אדם מתייסר ביסורים קשים, ומה מעניין אותו? דבקות בשם. עליו אפשר לומר, הוא לא עזב את הקדוש ברוך הוא, לא במחשבה, לא בדבקות, לא באהבת השם, רגע אחד, הוא נשאר רואה בשם, כל רגע באהבת השם גדולה. ועליו אפשר לומר איך שהוא מסר את נשמתו לקדוש ברוך הוא, שהוא מת במיטת נשיקה. ראינו מת ייסורים, אבל במיטת נשיקה. הקדוש ברוך הוא יחזק המשפחה. קיים להם הפסוק, בלעמה ותנצח ומאשרך השם דימה מעל כל פנים. ויתן לכולנו בעזרת השם ישועה והצלחה. ברכה ושמחה. ונעלה ונתעלה ונזכה לאור גדול ולישועה ולהצלחה ולכל הטוב בעזרת השם. איך כתוב בפסוק בתהילים? אם תבקשנה ככסף וכמטמונים, כמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. מה זה אם תחפשנה ככסף וכמטמונים? מה זה כמטמונים? מה פירוש כמטמונים? אנחנו כל היום חושבים, מה זה אם תחפשנה ככסף וכמטמונים, אז תבין יראת השם. מה זה כמטמונים? מה פירוש כמטמונים? לא תמיד צריך מיקרופון, לפעמים טוב שמיקרופון יהיה מחובה. מה זה אם תבקשנה ככסף וכמטמונים? מה זה כמטמונים? אז אולי אפשר להגיד כמטמונים זה כממתת, ממתת זה 49 יום, יום. כמטמונים, כממתת ימים של ספירת העומר. אם תבקשנה ככסף את הכפמם, את הממתת ימים של ספירת העומר, אז תבין יראת השם. מתי שאדם שומר על הממתת ימים, 49 יום, של ספירת העומר עד ה-50 יום, אז הוא יבין יראת השם, אז הוא יבין מה זה יראת השם אמיתית. כי מה זה ליל הסדר? ליל הסדר הקדוש ברוך הוא נותן לנו במתנה מעלות גדולות ביותר, עלייה גבוהה ביותר. אבל לא השגנו את העלייה הזאת על ידי עמל, על ידי תרחה, על ידי משהו. הקדוש ברוך הוא בליל הסדר אוהב אותנו, נותן לנו מתנה גדולה, אור גדול, התעלות הנפש גדולה. אבל ההתעלות הנפש הזאת היא לא שלנו, היא רק ניתנה במתנה, בהשאלה. ואחרי כן, בממתת יום, עד חג שבועות, זה הזמן כל יום לתקן ולהוסיף ולהוסיף ולהשיג את מה שקיבלנו במתנה. אז מי שימי ספירת העומר יודע לשמור אותם כמו שצריך, ברוממות הנפש, בהתעלות הנפש, אז זה שלו. מה שהוא קיבל בהלוואה, בהשאלה, זה נהיה פרטי שלו.
אבל מי שלא יודע למלות את הממתת יום האלה של ספירת העומר, לוקחים את זה חזרה ממנו. אז אם תבקשנה, אם תבקש את הימים, את הממתת יום האלה ככסף, אז אתה, הממתת יום האלה, אז תבין עירת השם, אז תבין איפה עירת השם, אז תבין מה זה עירת השם, תגיע לעירת העוממות. בוא ניקח את השם היום לבאר ולומר. מישהו צדיקים רוצה לומר על מה שדיברנו משהו? רבי דוד צדיק? חידוש הרבן אמר להם, עמדו. כן. עמדו, משה רבנו אומר להם, גם משה רבנו אומר, אני מכוחי לא יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, משה היה ענב. אם אני הולך לבקש מהקדוש ברוך הוא משהו, זה מכוחכם. עמדו אתם בכוח שלכם, אני אלך ויבקש מהשם. אבל מה, תישארו במדרגה שלכם, במעלה שלכם, כמו שמסופר על רבנו חיים ויטל. לפני שהארי הקדוש לקח את רבי חיים ויטל להיות תלמיד שלו, היה הלוויה של רבי משה קורדבירו. והארי הקדוש היה בלוויה של רבי משה קורדבירו, והארי הקדוש חיפש תלמיד. הרי הארי הקדוש נפטר בן 37. והארי הקדוש, כל התורה של הארי, הוא לימד אותה ב-18 חודש את רבי חיים ויטל. כל התורה של הארי, כל הפירושים של הארי הקדוש, באו דרך רבי חיים ויטל ב-18 חודשים שהוא לימד אותו. אז בלוויה של רבי משה קורדבירו, הארי הקדוש חיפש תלמיד. והארי הקדוש ראה איזה ילד, נער, הארי הקדוש אמר לו, מחר תבוא אליי, אתה תהיה תלמיד שלי. הארי הקדוש ראה על הראש שלו אור גדול. למחרת הילד הזה בא להארי הקדוש, הארי הקדוש הזדעזע, זרק אותו. התלמיד אמר למה, באו להארי, אמרו לו למה, אמר להם הארי, הוא איבד את הכל בלילה. הוא עשה איזה טעות, גאווה או איזה טעות, איבד את הכל. אדם הגיע לדרגה גבוהה ביותר, הוא לא ידע לשמור עליה, איבד את הכל. לא יכול להיות, הוא במקום רבי חיים ויטל. איבד את הכל בטעות אחת שעשה. כמה אנשים איבדו את כל עולמם בטעות אחת שעשו. אנשים הגיעו, כמו שהגמרא אומרת, אמר רבי יוסף, כמה יוסף היכה בשוקה. אילה היומה, כמה יוסף היכה בשוקה. מה הפירוש? יש הרבה אנשים שקוראים להם יוסף בשוק. וגם הוא היה צריך להיות אחד האנשים שקוראים לו יוסף. אבל היה איזה יום שהוא תפס אותו ועלה איתו והתרומם איתו, וזכה להיות רבי יוסף הגדול. מי רוצה להגיד משהו? דימוני רוצים להגיד? כן, צדיק. כן. תצבו, תשועת השם. כשהוא אומר להם, כשאדם יציב, לא הולך פעם הוא יורד. תצבו, אז בסוף הוא רואה תשועת השם. אדם שיום עולה, יום יורד, יום כך, יום יש לו הצלחה, אז הוא עם השם, יום אין לו הצלחה, הוא לא עם השם. יום יש לו מצב רוח, הוא חזק, יום אין לו מצב רוח, הוא יורד. אדם כזה לא מגיע לאף מקום. אדם צריך להיות יציב בכל הדרכים שלו, במסירות נפש בכל הדרכים שלו. בבן ציון, רוצים לומר משהו צדיק? רציתי לשאול את הרב. כן. כתוב על רבי עקיבא, העניין של הפסקים, כתוב שהוא אחרי 12 שנה מגיע הביתה, אז הוא שמע בדלת שאשתו הייתה אומרת לשכנה שלה, אם בעלי היה, אם הייתי יודעת שככה בעלי, הייתי נותנת לו עוד 12 שנה. עוד 12 שנה. אז כתוב שהוא לא אפילו דפק בבית, לא אמר שלום, ומיד חזר ללמוד. מסבירים שהוא לא רצה שיהיה הפסק. לכאורה, עצם זה, כל ההליכה הזאת מבית המדרש, זה היה, מסתם זה ההליכה של, זה לא היה בית המדרש של הרבי. זה עצמו הפסק כבר גדול. אני כבר מפסיקים, כבר היו שלום. זה לא שהוא כל הזמן עשה בתורה, היה בדרכים. לכאורה, זה כבר עצמו הפסק. אז מה העניין כל הביטה של שלום? נשאל אתכם שאלה אחרת, רבי תומר צדיק. כתוב שיש 2,000 אמה, אסור לצאת מחוץ לגבול שבת, כן? אדם, העיר זה העיר ניו יורק, מחוץ לניו יורק אסור לצאת יותר מ-2,000 אמה. אחרי 2,000 אמה זה עבירה דאורייתא, אסור לצאת. אדם שהתחיל ללכת 2,000 אמה, הלך 1,000 אמות, אחרי 1,000 אמות חזר, ורוצה ללכת עכשיו לכיוון הזה 2,000 אמה, מותר לו? משמע שכן, צריך להגיע ל-2,000 אמה הסוף. אז מה שאנחנו רואים, שאם אדם הלך, אם הוא לא הגיע ל-2,000 וחזר, עכשיו מפה הוא רוצה ללכת 2,000, הוא כן יכול. האלף המה האלה לא נחשב. אז רבי עקיבא הלך לביתו, הוא לא נכנס. הוא לא נכנס, אז זה בסדר. אם הוא היה נכנס, אז כבר זה כבר, זה כבר סגר את זה. הוא לא נכנס, הוא חזר, אז זה כבר משהו אחר. שגם כשהוא הלך בדרך, הוא לא פסק גרסה מפה, הוא עדיין נפשיק בפרד דבר לדבר. ואם הוא היה צריך להגיד שלום, הוא היה מפסיק את הדברי תורה בכלל. חזק אבימו מצדיק. מישהו רוצה לומר עוד דבר?
בן צדיק? במשך הרבה שנים כל היהודים היו בכל התפוצות, ולנגד עינינו בשנים האחרונות כולם מתקבצים לשלושה ארבעה מדינות מאוד מצומצמות. יש לזה איזו משמעות שאנחנו לא יודעים עליה? כבודו אומר, במשך השנים היהודים התקבצו להרבה מקומות. זה לא בדיוק כך. זה התקבצו בכמה מקומות. כבודו יחשוב. אמריקה לא הייתה. רק לפני 500 שנים, ביום תשעה באב, מתי שגזרו את גירוש ספרד, ביום תשעה באב חתמו לגרש את היהודים מספרד, באותו יום שהיה גירוש ספרד, אותו אדם קולומבוס מצא את אמריקה. ביום שמחקו, ספרד הייתה לפני 500 שנה כמו אמריקה של היום. יום אחד היה דון יצחק אברבנאל, שדון יצחק אברבנאל, אנחנו נצרים שלו, רבי יאשיהו פינטו היה מהנכדים שלו, דון יצחק אברבנאל היה בן גאון, בן ראשון לבן אחרון, היה בקו של בין ראשונים לאחרונים, הוא היה שר האוצר של מלך ספרד, הוא היה גם תלמיד חכם, צדיק גדול, היה אחד הקדושים הגדולים, אשתו קראו לה אסטריקה, ככה קראו לה, היא קנתה איזה מעיל יקר מאוד, היה מסדר צבאי של המלך, אשתו לבשה את הבגד המיוחד הזה, והלכה ליד בעלה שר האוצר, במסדר הצבאי. איזה מישהו הלך ושאל את המלכה, האם היא המלכה? הוא לא הכיר שהיא המלכה, חשב שהיא לובשת יפה, שהיא המלכה. אז המלכה שמעה את זה וכעסה, אמרה הנה אשתו של דון יצחק אברבנאל, כבר חושבים שגם היא המלכה, הלכה והתחילה שנאה ליהודים. והשנאה הגדולה שהיה לה ליהודים, היא דרדרה, התחברה לראש הכנסייה, ואז עשו כל מה שעשו, אינקוויזיציה, ומחקו את כל היהודים מספרד. מאות אלפים של יהודים הרגו, המירו את דתם. גם הרבה אנשים שהיום כגויים הם אנשים שהיו יהודים שהתנצרו באינקוויזיציה. וזה דבר ידוע, שכל היהודים התמימים, לא החכמים הגדולים שהיה להם כל מיני חוכמות בראש, הלכו ומתו על קידוש השם. החכמים הגדולים התירו לעצמם ועשו את עצמם גויים ועשו את עצמם מתנצרים והם בסוף נאבדו. ואלה שהיו תמימים והלכו עם התמימות, הנכדים שלהם, הבנים שלהם שמרו על היהדות. אז רוב היהודים היו מקובצים בספרד. כן, אבל אני אחדד את השאלה. כשאנחנו מסתכלים על הקרא, על הרחב, הסבות לפחות היו אולי בדימא, בעירק, במרוקו, בפרס, במוחרה, בכל המדינות האלה היו מאוד יהודים. רוב העם היהודי היה בכל הסתוצאות שב-40-50 שנים האחרונות, כמו שאנחנו רואים, הם התקפשו בישראל, אנחנו רואים אולי בצרפת, אבל זה למעשה רוב רובו של העם היהודי. אבל כבודו צדיק יראה, פעם לנסוע ממדינה למדינה היה 3 חודשים, 4 חודשים, עד שהיו נוסעים. היום כל העולם זה גלגל אחד. כמה יהודים נוסעים לסין? אלפים. אז הם נמצאים שם, מה התיקון של יהודי לעשות? להגיע למקומות, לאסוף ניצוצות הקודש. אז יהודי נסע לסין, התניח תפילין, שמר שבת, ויראה שהכל תיקן שם. לא חייב שאנחנו נגור פה ונגור פה ונגור פה. מספיק שאנחנו מסתובבים בעולם ובכל מקום אוספים את ניצוצות הקודש, זה כמו שגרים שם. אז הקדוש ברוך הוא, אז היום יש 3 מרכזים שהקדוש ברוך הוא שמר עלינו, שפחות או יותר יש בהם מקומות של תורה, מקומות של חמימות ליהדות, מקומות שנוח ליהודים לגור, מקומות אחרים, היהודי טס, עושה עסקים, חוזר, הולך, בא, אוסף את ניצוצות הקודש. הרי למה התפזרנו בעולם? לאסוף את מה שהתקלקל. אז אנחנו חזרה מסתובבים ואוספים. טוב צדיק. זהו צדיקים? יוסף, אתם רוצים להגיד קדיש? רבי חניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, שתקבל תור מצוות שלמה, וחפץ מעשו על תורה ביעדים.